לילה של קיץ, כתבה ריקי זקן. לילה של קיץ, ואני על ענן, ענן כזה מעל הים, וגלים קטנים וירח מלא, לילה כזה, אותי ממלא. וליד הענן מנצנץ כוכב קטן, כסוף וזוהר ולא מוותר, שלח נשיקה, לילה טוב, לי אומר. שט ענן קטן בשמיים שלי, ענן לבן בשמיים קהים, שולח ליטוף מלמעלה וזה נעים. לשכב על הגב, רק אני והשמיים עכשיו, בין כל הכוכבים, גם אני כוכב. חותר על ענן, בלילה של קיץ, בין גלים קטנים, וירח מלא, לילה כזה, אותי ממלא. צריך רק לעצום עיניים ולדמיין את כל הטוב שאותי מעניין. יותר דמיון, פחות זיכרון, ולישון. לילה של קיץ, כזה מלא שמחה, לילה טוב, ליל מנוחה. יש לילות כאלו, כתבה ריקי זקן. יש לילות שאני נכנס למיטה, אחת או שתיים, עוצם עיניים, מותח רגליים, ומיד נרדם. בבוקר אני קם, מספר לכולם, אתם רק חושבים שנרדמתי, ככה מהר, ככה מוקדם, בעצם שיניתי עולם. הם לא ראו, הם לא תיארו, שהמיטה הפכה לסירה, הם נעלמו, והפלגתי. הייתי שם לבד, זה לא חלום, אספר שלא נרדמתי, כי הפלגתי למקום אחר, שם החושך יודע לדבר, והשקט לא קודר. הכל נע בשלום,
על מי מנוחות ביני ובין הרוחות. שם קורה שירח מתגלה ושר שיר נפלא בשפה שכולם מבינים. ופה לא אכפת לאדון ירח מה כולם חושבים, יש לו תפקיד אחד, תפקיד חייו, לשיר לכל אלו שקשה להם להרדם עכשיו. ותפקידי כאן להקשיב לאדון ירח רם, להפליג בין גלים בסירתי הקטנה עד לתחנה האחרונה. ואתם אמרתם שאנשים לא יכולים להיעלם, והנה אני שט בסירה לבדי, כאן אין אתכם. כאן אני יכול להיסחף כמה שאני רוצה, לחזור רק בבוקר ולספר. אל תחשבו שנרדמתי מוקדם או נרדמתי מהר, כי הפלגתי למקום אחר. בדמיון של חנן, כתבה ריקי זקן. השמש של חנן מרובעת ויש לה כנפיים וגבעול והיא פורחת. השמיים של חנן ורודים ועפים שם אברדים בין עננים קטנים לבנים, הוא לא בונה שם בניינים. וכולם אומרים לו, היי חנן, השמש עגולה והיא זורחת כל הזמן. וכולם אומרים לו, היי חנן, השמיים כחולים ולפעמים מעונן. אבל השמיים של חנן ורודים, הוא שט עם הרוח על סירות צבעוניות. אם הייתם יודעים לשתוק כמו שחנן יודע, הייתם מבינים. שאם בראש שלכם לעוף, אתם יכולים, כי בדמיון אין כללים.
חלום של קיץ, כתבה ריקי זקן. הלילה, אחלום על גלי הים, איך הם יודעים לקצוף, ונשברים בקטן על שפת החוף. הלילה, אחלום על החול הזהוב, אחלום על יום קיץ רטוב, עד שיגיע דולפין, לומר לי, לילה טוב. אביט אל תוך המים, ואמצא את הדגים, אומר להם כבר לילה, רק אצלם נראה שהם ערים. שהירח המלא מניח על הים אורות, גם הדגים הולכים לישון בין קונחיות. איך לא מל רוח כלילה של קיץ נחה על המים, והגלים יורדים ועולים ולא מתבלבלים ולא משתוללים. שמש הלכה וירח יצא ויצאו כוכבים, שרנו שיר שקט שאנחנו אוהבים. הלילה החלום על גלי הים ויום קיץ רטוב, והנה בא דולפין ואמר לי לילה טוב.